כבוד השם. ברגע שמע הגונג, התחיל. מה? התחיל. כן. צריך להיות רעיל מרובה, לא הגול. רפואת התינוק רפאל חיים בן קרם. עזרת השם שינשום בכבוד עצמו. חייל בן אביגיל. הסבא טרוניה. שרון בן גורג'יה. שרון בן גורג'יה. דוד רפאל בן אורליחיה. רפאל בן אורליחיה. אמנון בן סלימה. אמנון בן סלימה. אוהד חיים בן תליה. אוהד חיים בן תליה. דוד בן סוליקה. עזת בת מוברי. שלום בן עזת. עזת השם. שלום בן מנוחה. מרדכי בן רחל. פורם בן רחל. שחר בן שושן. שחר בן שושן. רפואה שלמה לכל החולים בעזרת השם. טוב. אז היה הפעם סיפור, לא זוכר את השם של הרב, שזה הולך לאיזה עיר שהיה שם הרבה ככה מתנגדים לתורה. ואמרו לו, תשמע, תיזהר, אתה פרסמת שאתה הולך לדבר, ויש איזה אחד כזה שהוא ממש ככה נלחם נגד כל רב שמנסה לבוא לעיר, נלחם נגדו ויש לו שם הקשרים עם המושל וזה, תיזהר. אבל הוא אמר, אני בידיים של השם יתברך. טוב, הלך, נתן את הדרשה, תוך כדי שהוא נותן דרשה, מישהו בא אליו ואומר לו, תשמע, הולכים לבוא לפה, יש איזה משלחת בדרך מהצד של המלכות, וזה עם איזה אותו אחד ששונא רבנים, הם בדרך, ומי יודע, יכולים לעצור אותך. טוב, הוא ככה קצת נכנס לו איזה פחד. נהיה ככה לסגור את העניין, לסגור את הדרשה והזדרז ככה לצאת. אבל הם היו אחריו, זאת אומרת, כן, ניסו לרדוף אחריו. הוא ככה מנסה ככה לברוח והם רודפים אחריו, והוא חושב לעצמו, מה אני עושה? עכשיו, אותו אחד שהוא היה שם כזה שונא של התורה, של הרבנים, הוא היה בעצם יהודי. יהודי שיהודי מומה. יהודים היום. אז הוא חשב, מה אני יכול לעשות? פתאום, השם מאיר לו, אמר, בעצם היהודי הזה בעצם, הוא לא שונא אותי, הוא לא שונא את התורה, רק שהוא מבולבל, זה התחיל ככה לחשוב בראש שלו ככה, לחשוב מחשבות על אותו אחד מסכן שמבולבל וחושב שהוא שונא, ומתוך זה אז הוא עושה כל מיני דברים ומציג ליהודים ועושה כל מיני, וככה עבד על עצמו בראש שלו לאהוב את הבן אדם הזה. ואז כשהגיעו אליו אותה משלחת עם אותו אחד השונא רבנים הזה, פתאום הוא מסתכל עליו, כבר לא כל כך יודע מה להגיד לו, מסתכל עליו ככה מבולבל, מה זה, קיצור, איך שהוא פתר אותו מהר ויצא מהעניין. מה המסר פה? מה הנקודה פה? אז יש פסוק שכמיים פנים לפנים, כן לב האדם לאדם. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת שאותם רגשות שאנחנו, יש לנו בלב שלנו כלפי בן אדם אחר, אותו דבר זה מה שמשתקף מאותו בן אדם אלינו. אז לפעמים יש איזה בן אדם שהוא מתנהג בצורה, נגיד בצורה עדינה, לא בדרך ארץ. בן אדם שמתנהג ועושה דברים לא יפים. אז הנטייה שלנו זה להגיד, הבן אדם הזה זה בן אדם רע. ככה הוא, כזה בן אדם, ככה זה, בן אדם רע, וככה לפתח שנאה לבן אדם הזה. ברגע שאנחנו מפתחים שנאה לבן אדם, אז גם הוא מפתח שנאה. מה עם פנים לפנים? כן, לב האדם לאדם. אז כמה שאנחנו, ואז ממילא מתוך השנאה שלו, אז הוא גם כן מתנהג בצורה יותר גרועה. זאת אומרת, זה גורם לו למדרדר את ההתנהגות שלו לרמות יותר שפלות ויותר נמוכות. אז, אבל סוף סוף, אתה רואה בן אדם שמתנהג בצורה כזאת, אז מה אתה יכול לעשות? כן, זה בן אדם שעושה כאלה דברים, איך אתה יכול לאהוב כזה בן אדם? אז התשובה זה שאנחנו צריכים גם לעצמנו וגם לזולתנו להפריד בין הבן אדם ובין ההתנהגות של הבן אדם. הבן אדם בתמצית שלו, המהות של הבן אדם, הוא טוב. אבל אנחנו יודעים, יצר לבן אדם רע מנעוריו.
אתה רואה כל מיני אנשים בעולם עושים כל מיני דברים לא טובים. בסדר? אז זה כל מיני התנהגויות שמתלבשות על המהות של הבן אדם. זה לא הדבר המהותי. אז אם אנחנו מסתכלים על הבן אדם בחיצוניות שלו, ההתנהגות שלו, כן? אנחנו לא יודעים באמת מי זה. כן? יכול להיות אחד שהוא בן מלך, אבל הוא עכשיו כל הבגדים שלו קרועים והוא מלא בבוץ. אז מה, זה אומר שהוא לא בן מלך? הוא בן מלך. רק שהוא לא נראה עכשיו כמו בן מלך, כי הוא כולו ככה קרוע ומלוכלך וכו' וכו'. זאת אומרת, ההתנהגות של הבן אדם זה לא, בדרך כלל, זה לא מעיד על המהות של הבן אדם. ברגע שאנחנו יודעים להפריד בין המהות של הבן אדם ובין ההתנהגות של הבן אדם, אז אנחנו יכולים להגיד, אני לא מקבל את ההתנהגות שלו, אבל את המהות שלו, בתור בן אדם, אני אוהב אותו. הוא נברא של השם מתברך. השם מתברך לא בורא זבל. השם מתברך, הוא יודע מה הוא עושה. אם הוא ברא את הנברא הזה, זאת אומרת, יש פה תכלית. זה משרת את התכלית של הבריאה. זה לא מקרה, זה לא סתם. יש פה משהו שהוא מהותי. הבריאה לא הייתה שלמה בלי הבן אדם הזה. אבל הוא מתנהג בצורה כזאת, עושה כל מיני דברים לא טובים. בסדר, את ההתנהגות שלו, זה אנחנו לא מקבלים. זה לא בדיוק, אבל זה קצת קשור ודומה להגמרה במסכת ברכות על רבי מאיר, שהוא היה לו את השכנים האלה שעשו לו בלגן, והוא רצה להתפלל אליהם שימותו, ואשתו אמרה לו שיתפלל אליהם שיחזרו בתשובה, במקום זה הוא יתפלל שיחזרו בתשובה, וזה הועיל. זה לא בדיוק אותה נקודה, אבל זה קשור לאותו עניין. זאת אומרת, ברגע שאנחנו מבינים שיש את ההפרדה הזאת בין המהות של הבן אדם ובין ההתנהגות של הבן אדם, אנחנו יכולים להגיד, אני שונא את ההתנהגות, אבל אני אוהב את הבן אדם. לא מסכים עם מה שהוא עושה, אבל בתור בן אדם אני אוהב אותו. אז ממילא זה כבר מעורר אצלו כבר רגשות אחרים. אני לא שונא אותו בתור בן אדם, אני אוהב אותו. רק מה? יש לו התנהגות שזה לא מקובל עליי. זה נגד התורה, זה נגד מה שאני מאמין בו. אני לא מקבל את זה. הסיבה שאני אומר את זה, כל מה שאמרתי עכשיו, זה קשור לשיחה שהייתה פה בבית כנסת לפני שהתחלנו להתפלל מנחה. היה פה אנשים שדיברו על כל מיני אנשים שעושים כל מיני דברים לא טובים, וממילא זה אנשים רעים וכולי וכולי וכולי. אז אני אומר, ברגע שאנחנו מסתכלים על כל מיני קבוצות, כל מיני אנשים שעושים כל מיני דברים בתור שזה בן אדם רע, אז אנחנו בעצם מעודדים את הרע שלהם. אנחנו מעודדים אותם להיות באותה התנהגות שאנחנו שונאים אותה. אנחנו מגדילים ומגבירים את ההתנהגות הזאת שאנחנו שונאים אותה. אז ברגע שאנחנו מצליחים, זה קשה, זה לא קל, אנחנו צריכים לעבוד על עצמנו, כן? אבל ברגע שאנחנו מצליחים לעשות את ההפרדה הזאת, מה שאני דיברתי היום, ולאהוב את הבן אדם בתור נברא של השם יתברך, למרות כל מה שהוא עושה, לא מקבל את מה שהוא עושה, אבל בכל אופן אני אוהב אותו, אז זה משהו שיכול... איך אני אוהב אותו? שאני נתקעתי היום שעתיים מתל אביב. אז זה בדיוק הנקודה, זה בדיוק מה שאני מתכוון. אז אתה אומר לעצמך, אתה צריך להגיד לעצמך, האנשים האלה שחסמו לי את הכביש ותקעו אותי פה, אני לא אוהב את ההתנהגות שלהם, לא מקובל על ההתנהגות שלהם, זה לא בסדר ההתנהגות שלהם, ההתנהגות שלהם זה ממש... לא רוצה שום חלק מזה, לא מיני ולא מקצתה, אין שום קשר לזה. אבל מה? האנשים האלה בתור בני אדם, בתור נבראים של השם יתברך, בוודאי כל שכן שזה מדובר על יהודים, אז אני אוהב אותו, אני אוהב את הבן אדם הזה. וישראל, גם שהוא חטא ישראל הוא, למה? כי ברגע שהוא חוזר בתשובה, אז הוא, כן, העניין של חזרה בתשובה זה לא דווקא להניח תפילין וכן, ציצית ותפילין, זה לא דווקא הנקודה הזאת, אבל מבחינה שבן אדם יודע להכיר באמת ומודה על האמת והולך בדרך של הדרך הישר ובדרך השם, ממילא אחר כך גם מתווספים לזה גם כן מצוות וכולי, אבל הנקודה שכל בן אדם, אפילו אחד שהוא, כמו יש לנו הרבה סיפורים כאלה בגמרא, כן, הכי אחד הסיפורים החזקים, לא יודע אם הכי חזק, אבל אחד הסיפורים החזקים זה רבי אלעזר בן דרודאיה, שכל החיים שלו טעה וטעה וטעה ועשה את כל החטאים שבעולם. ובסופו של דבר, פתאום השתנה, היה מזומן לחיי העולם הבא. אז זאת אומרת, זה ברגע שאנחנו יודעים בראש שלנו,
שהמהות של הבן אדם הזה, אני אוהב אותו. אני אוהב אותו. הוא בן אדם, הוא יהודי, השם ברא אותו, יש לו את המקום שלו, יש לו את העבודה שלו, יש סיבה בשביל עולם, משהו בשביל מה שהוא בא לעולם, ואתה יכול... אתה יכול גם להתפלל בשבילו, שיזכה לחזור בתשובה, ושיזכה להתחזק. אבל לא אוהבים אותנו. זה לא, אז אני מסביר לך. אם בגלל שאתה לא אוהב אותו, אז הוא לא אוהב אותך. כי מה עם הפנים לפנים? כן, לאהבה אדם לאדם. זה בדיוק הנקודה מה שאני מדבר, בשביל זה אני מדבר. לא הייתי בשביל המים. איפה הקראת לו? ברגע שאתה תצליח לעשות את ההפרדה הזאת ותאהב אותו, אז ממילא הוא יתחיל לאהוב אותך, וממילא הוא לא יתנהג בצורה כזאת כמו שהוא מתנהג, בגלל שהוא אוהב אותך. אם הוא יאהב אותך, אז הוא לא רוצה להזיק לך, הוא לא רוצה להזיק למי שהוא אוהב. מאנטלנה הוא לא אוהב. הם רוצים להזיק למדינה, לא לנו. אל תתכנית למדינה. אני לוקח את זה, אני לוקח את זה בתור... הם צריכים לחזור בתשובה. הם צריכים לחזור בתשובה, הרב. לשדה מוקשים. טוב, בסדר, בכל אופן, מי ששמע ומי ששמע ומקבל... זה לא דוגמה, הוא שונא אותי מעד השנינה. הוא שונא אותך, הוא שונא אותך, אבל אם אתה תאהב אותו, תאמין, בוא נגיד ככה, אתה לא רוצה להאמין לי, אל תאמין לי. אבל אני אומר לך שמה שאני אומר, אני לא אומר מעצמי. אני שמעתי את הדברים, וזה דברים שהם כתובים בהרבה ספרים קדושים, ואם אתה תקשיב, תפתח את האוזניים, תפתח את הראש, תפתח את הלב, אתה מרוויח, ואתה גם גורם להם גם כן להרוויח. כי זה הדרך היחידה שאנחנו יכולים באמת להשפיע עליהם. אתה בא להפוך על הפוך. שיש שני קבוצות, אני היום נסעתי עם איזה מישהו, גם כן דיברנו קצת על הנושא הזה, אמרתי לו, בשביל מה עושים הפגנות? מה זה, עוזר למישהו? אם יש איזה קבוצה שעכשיו עושים הפגנה, אז אלה שהם מפגינים נגדם, אז הם ישנו את דעתם בגלל שיש הפגנה נגדם, להפך, זה מחזק את דעתם, הם מתחזקים בדעות שלהם. כל קבוצה שהם עושים אחד נגד השני הפגנות, אז הם מחזקים אחד את השני. כן, אני נתתי דוגמה קיצונית, עוד פעם, לא חייבים להסכים איתי, אבל אני אמרתי לו, כן, להבדיל, בכל אופן, את ההתנהגות הזאת אנחנו בוודאי לא מקבלים ושונאים, וזה נגד התורה, אבל בכל אופן, שתבינו עד כדי כך מה אני מתכוון. יש לצערנו, בעוונותינו, יש את הדבר הזה הנורא שנקרא מצד הגאווה. ויש כאלה קבוצה כזאת של חרדים שעומדים ועושים נגדם הפגנה. אז אלה שעושים את המצעד, הם ישנו את הדעות שלהם בגלל שיש קבוצה של חרדים שעומדים ועושים הפגנה נגד זה. אבל חייבים לבחור, אני אתפס באבון שלו. אז רגע, שנייה. יש פה שני דברים. יש עניין אחד של לעשות מחאה, ויש דבר אחד... רגע, אני מסביר. רגע, גם אני הייתי יוצא להפגנות, אבל הייתי חוסם את זה. אז אני שואל אתכם שאלה, תעזבו, רק תענו לשאלה הזאת. שיש עכשיו קבוצה שעושים עכשיו הפגנה נגד זה, זה יגרום למישהו שנמצא שם לשנות את דעתו? לא. לא. להפך, להפך, שהם רואים, אז בסדר, שאלה, זה שאלה, איך לעשות מחאה זה שאלה, בסדר, אבל אני אומר, זה לא דרך לעזור לאנשים האלה להשתנות ולהפוך להיות אנשים יותר טובים, זה לא יעזור. אם כל עם ישראל יוצא החוצה זה כן יעזור. או שכן או שלא, אני לא, אתה יכול להגיד שכן, אני לא חושב שזה הנקודה. אתה רואה, להבדיל, כן, בין קודש לחול, בין ישראל לעמים, נגיד, אם תשווה את זה, יש כל מיני מדינות ערביות כאלה שהדברים האלה זה נגד החוק ולא נותנים להם בכלל להרים את הראש. אז האנשים האלה שהם כאלה עקומים בעניינים האלה, אז הם משתנים בגלל זה והם זה? לא. הם מסתירים את זה כדי שלא יהרגו אותם, אבל הם לא משתנים. הצדיק אומר לי, פנחס לא עשה טוב? זה שאלה, צריך... לא, שאלה זה תשובה. בסדר. קודם כל, זה מה שאמרתי קודם, אני אומר עוד פעם, יש לזה מקורות, יש לזה את המקום של זה, בסדר? עכשיו אתם שואלים לגבי מחאה, לפני פנחס, בסדר? אתה שאלת לגבי מחאה. אז אחד הרבנים שאני למדתי אצלהם, שקיבלתי ממנו את השמחה ליורי דעה, אז הוא פעם הלך לעשות מחאה נגד המצעד הזה. אז הוא הגיע לשם, לא חלק מקבוצה, בתור, לבד, בעצמו. אז השוטר שם שואל אותו, מה אתה בא, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, אני באתי לעשות מחאה. אז השוטר אומר לו, מה זאת אומרת לעשות מחאה? מה אתה הולך לעשות, כאילו? אם הוא אומר איזשהו משהו שהוא מאיים על מישהו, אז עוצרים אותו, כן?
אז הוא אומר, אני באתי לעשות מחאה, אני עושה מחאה. אז הוא אומר, אז מה זה אומר? הוא אומר, זה לא אומר כלום, זה, בשבילך זה לא אומר כלום. אני באתי לעשות מחאה, אני יש לי חיוב לעשות מחאה, אני מוחה על מה שקורה פה. אני נגד מה שקורה פה. לא צועק עליהם, לא מבזה אותם, שום דבר. הוא מקיים, הוא מקיים את החובה שלו לעשות מחאה. הוא בא לשם, אומר, אני מוחה על מה שקורה פה, כן? עכשיו תעזבו עכשיו את המצד הזה, משהו אחר, כן? הלכתי פעם עם אחד הרבנים שלמדתי איתם, הרב שמעון דכנר, הלכתי איתו בשבת. מישהו נוסע בשבת. עבר אותנו עם האוטו. אז הרב אמר משהו כאילו, שבת היום. הוא לא שומע שום דבר, הוא נוסע באוטו. כן, לא צעק, שהוא לא ודאי לא זרק אבנים או משהו כזה. אמרתי לו, בשביל מה זה עוזר שאתה אומר? הוא לא שומע אותך. הוא אומר, אני לא אומר את זה בשבילו. אני אומר, אני עושה מחאה לפני השם יתברך. ריבונו של עולם, שבת היום. איך זה, איך זה, איך אתה נותן לכזה דבר לקרות? זה החיוב של מחאה. החיוב של מחאה זה לא חייב להיות דווקא עכשיו ללכת ולצעוק על אנשים ולבזות אותם ולהשפיל אותם. כי זה, באופן, אנחנו רואים שזה לא עוזר לאנשים האלה להשתנות. לא, לא צריך ללכת לצד הרדיקלי. צריך לבוא ולהגיד, תשמע גם את הדעה שלי. אני מוכר, תשמע את מה שאני אומר. בסדר. לא, לא צריך ללכת לכיוון הקיצוני בשביל לדעת שמחאה זה רק בביצים ובאבנים ובעגבניות. בסדר, אבל אני מקצין את זה בשביל שדברים יהיו ברורים. זה לא, בסדר. למרצה, לשליש, לרביע, כל אחד עם הדרגות שלו, זה לא הנקודה. הנקודה זה הגישה. אז אני אומר, אם אנחנו יכולים לעשות את ההפרדה הזאת בין המהות של הבן אדם ובין ההתנהגות של הבן אדם, זה העבודה שלנו, בסדר? עכשיו אני רק אענה על פנחס ובזה אנחנו נסיים. זה, כמובן שזה לא ראוי לענות על זה בלחת ובשנייה אחת. צריך להתפלל ערבית ואין לנו זמן. אבל אני לא יכול לפתור את בלי כלום. אז אני רק אגיד בקיצור שכמה שבן אדם, הבן אדם עצמו, הוא יותר מזהה את עצמו עם המעשים שלו, אז לנו יותר קשה לעשות את ההפרדה. זה לא שזה בלתי אפשרי, אבל זה יותר קשה לנו לעשות את ההפרדה. כמה שבן אדם הוא יותר, הדברים האלה יותר השתרשו אצלו, והוא יותר מזהה את עצמו בצורה יותר חזקה עם זה, יותר קשה לנו לעשות את ההפרדה. אז זמרי זה דוגמה קיצונית של התורה, בשביל דבר כזה שלא היה אפשר לעשות את ההפרדה אלא באופן כזה. זה הדרך היחידה. פנחס, כשהוא עשה את המעשה הזה, הוא לא שנא את זמרי. הוא לא שנא את זמרי. הוא שנא את המעשה שלו. אבל לא היה אפשר לעשות את ההפרדה הזאת בלי להרוג אותו. זה היה הדרך היחידה. וזה חלק מהגדלות, כן? לעשות כזה מעשה מתוך אהבה. זה גדלות. זה דבר שצריך להיות במדרגה כזאת של פנחס בשביל לעשות את זה. רוב רובנו של האנשים, בשביל לעשות כזה מעשה של להרוג בן אדם, אתה להפך, אתה לא מפריד את הבן אדם מהמעשה, אלא זה בשבילך זה אותו דבר. אתם מבינים את הרעיון, כן? אז הגדלות של פנחס זה שהוא היה יכול לאהוב אותו ולהרוג אותו באותו זמן. זה ככה, זה איך שאני למדתי את הדברים, ואני אומר שוב, אפשר להתווכח, אפשר לדון, אבל אני... נדון בזה. בעזרת השם, השם יעזור לכולנו לאהוב את כל עם ישראל בעזרת השם. אורך ומאי לעולם, אמן ואמן.